בוא נדבר שלי התחדשות עירונית, אתה די חזק בהתחדשות עירונית היום, כמנוע צמיחה, מה דעתך על האירוע הזה? דעתי לא משהו על התחדשות עירונית אגב, אני לא מתבייש, יש לנו התחדשות עירונית, אני לא בעד להגדיל אותה. אגב, תן קרדיט, יש לך איש מאוד מוצלח בקריית גת בהתחדשות עירונית. נכון, יחיאל. נכון. יש לנו יחיאל, ישראל, יהודה, יש לנו צוות מצוין בהתחדשות עירונית. הפרויקט בקריית גת הוא אחד חמישה פרויקטים שיש לנו בהתחדשות עירונית, וזה בדיוק אנחנו. יש לנו 5 פרויקטים, אנחנו ממוקדים בהם. אני הייתי בקריית גת שבוע שעבר בפגישה עם ראש העיר, ובהנדסה, ואנחנו באמת נמצאים בכל הפרטים של הפרויקטים האלה, כי יש חברות שלוקחות מלא התחדשות עירונית, הרבה פרויקטים שלא יוצאים לדרך, אני חושב שגם אצלי מתוך 5 פרויקטים יש אחד, אולי אפילו 2 שלא יצאו, כאילו לא יצאו אם לא יקרה איזה משהו דרמטי, זה הכוונה. זאת אומרת, זה שאני רואה שלט של חברה לא אומר כלום. שום דבר לא אומר השלט, כלום, גם לא חתימות של דיירים, כלום, גם לא אישור עירייה, כלום. מאוד פשוט, נכון להיום, פרויקטים של התחדשות עירונית בפריפריה ברובם לא עובדים. רוב האנשים שיש להם פרויקטים באזורים מוחלשים, והם קונים דירה בסדרות, ואומרים, תשמע, זה פרויקט שיש פה יזם שחתם על התחדשות עירונית, יש סעיף אחד בתוך ה-60 עמודים, קבור, מאוד קטן, מאוד קצר, יציאת הפרויקט לפועל כפוף לרווחיות של 18%, בסדר? אם אין 18% רווחיות, לא יוצא לדרך. אין בפרויקט 18% רווחיות, אל תביא לי את הפרויקט לבדוק, אני חותם לך שאין. באף פרויקט בפריפריה. אוקיי. אין, יש לך היום פרויקטים בפריפריה שיוצאים, שנתנו להם קרקעות משלימות פעם. פרויקטים מלפני 10 שנים, כשעוד היה דרך לקחת, היום המורכבות של הפרויקטים האלה נהייתה הרבה יותר גדולה, עלויות של מחירי הביצוע נהיו יותר גדולות, אין הצדקה לבניית חניות 3 קומות תת קרקעי בפריפריה, ואין אפשרות לא לבנות 30 קומות בשביל להביא מכפילים, זה נהיה מורכב. אז תשאל אותי מה, לא יהיה התחדשות עירונית? יהיה. אחד משלושת האופציות יקדמו התחדשות עירונית בפריפריה. המדינה תכניס יד לכיס, התחילה לעשות את זה, אבל בסכומים קטנים, נכון. אבל היא צריכה להכניס מסה לכיס, היא צריכה להכניס 100-200 אלף שקל לדירה, להגיד כל מי שבונה פרויקט בפריפריה בהתחדשות עירונית, קבל 100-200 אלף שקל לתקן את הפער. 2 זה עלייה במחירי הדירות דרמטית, שאני לא צופה אותה בשנה-שנתיים הקרובות, כשאני אומר דרמטית, זה הכוונה שאם הפרויקט היום הוא לא רווחי, אז אם מחירי הדירות יעלו ב-20%, 25%, זה יתקן את הפרויקט, אז אין בעיה, הפרויקטים יצאו גם בפריפריה. 3, ואני אומר את זה לאנשים, הם עושים ככה, ואני אומר לך, איך אמרת, אני לפעמים אוהב לזכור את המילים שאתה אומר, אז הנה אני אומר לך. אתה לא רק שלא תשמע בפרויקטים כאלה שנותנים על דירת 80 מטר, 100 מטר, מוסיפים לך עוד 12 מטר או 20 מטר, אתה תראה גם הפוך, אתה תראה דירת 80 שאתה מקבל 70. איפה? בפריפריה, יש לך דירת 80 מטר ישנה, תקבל 70 חדשה. לא שיגדילו לך את הדירה, יקטינו לך, ואתה תשמע עוד יותר מזה. פרויקטים של התחדשות עירונית, שבא לדירה של ההתחדשות, משלם ליזם, כדי שיעשה את הפרויקט. שזה בתל אביב כבר קיים. שבתל אביב זה קיים, וזה יתחיל ללכת גם למקומות אחרים. וואו. למה? כי בסוף אני בא, ויש לך דירה בבניין 3 קומות, בסדרות. הבניין נוזל כולו, אין חדר מדרגות, אין חנייה, אין מחסן, דירה ישנה, אין מרפסת, הבניין לא יכול להחזיק, אתה בקומה שלישית בלי מעלית או רביעית, ואני אומר, והיא 70 מטר. למה, או 80 מטר, למה אין הצדקה שאני אומר לך, תקבל את כל הסחירות, אני משלם לך, תצא, תקבל דירת 80 מטר חדשה, פלוס 12 מרפסת, חניה תת קרקעית, גינה, תביא 200,000, למה לא? אני שדרגתי לך את הבית ב800,000, מדהים. הייתה לך דירה ב700, היא שווה 1,400,000, תן לי 200. אבל זו אוכלוסייה מוחלשת שאין להם איפה לשלם. אז יהיה הערת הזרה על הדירה של 200,000 שקל גם בלי לשלם, צוברת ריבית מינימלית, לא משנה מה, זה נקודה שהמדינה יכולה להתערב, ואז אין לזה עלויות, ורק כשאתה מוכר את הדירה, אתה תחזיר אותה, בסדר? לדוגמה, אפשר לתת לך כל מיני פתרונות יצירתיים, אבל הפתרון הזה שאומר, אני אקח לך דירה ישנה, ויבנה לך דירה חדשה, אין לה שום היגיון, אני אגיד לך גם עוד למה. כמה עולה קרקע בפריפריה? בטירת הכרמל, בזה, כמה עולה? קונים קרקע בעכו, קונים קרקע ב-200-250 אלף, כולל פיתוח. זאת אומרת, בלי פיתוח הערך של הקרקע הוא 100,000, נכון? כן. עכשיו, אתה מקבל על כל דירת התחדשות, מכפיל 5, מכפיל 6. כן. זאת אומרת, שאם אני צריך לבנות לך דירה ב1,000,000 שקל, כי פיניתי אותך, מה נתת לי? נתת לי 500,000, ערך של קרקע 5-6, ואני צריך לבנות לך דירה ב1,000,000 שקל. למה מישהו חושב שזה יעבוד? כשאתה בהרצליה מפנה בן אדם, והוא נותן לך ערך של דירה ששווה 1,200,000, ואתה צריך לבנות לו דירה ב1,000,000, מתחיל להיות היגיון. אבל איך יכול להיות באזורים של קרקע במאז? איך? אתה זורק פה פצצה של ממש על כל האירוע. איך קרקע ששווה 100,000 שקל, אתה אומר אני אתן לך דירה חדשה, יוסיף לך 12 מטר, יבנה לך אותה חדש, יתן לך חניון תת קרקעי, וזה הופך להיות הגיון. או שהמדינה תתן קרקע משלימה. נכון? קרקע משלימה, דייר יוסיף כסף, מחירי הדירות יעלו, זה גם פותר את הבעיה.